טובים השניים מינה אחד, כתבה ריקי זקן. טוב לי בחלקי, לך טוב בחלקך. חצי ועוד חצי, אני ואתה, שווה שלם, אחד, נפלא. טובים השניים מן האחד, בשניים יותר נחמד. טוב לי לשתף, אתה מוזמן להצטרף. עולם אחד הוא אתה, עולם אחד הוא אני. אחד ועוד אחד, אתה ואני, שווה שניים, נהנים. חלקי שלי וחלקך שלך, בשניהם הברכה. אור משלי, אור משלך, נביא לכאן. כי יחד אנו אור איתן. אפס אלימות, כתבה ריקי זקן. אפס אלימות, כי אין כמו חברות. יד אל יד, נלחץ ידיים, נשלב אגודלים. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, אין כמו חברות. במוח תמון הכוח, והלב תמיד רוצה לסלוח. חכם מי שמרגיש, חכם סולח חיש. נהיה חברים, נהיה קרובים, כי אנחנו טובים, כי אנחנו יודעים. אפס אלימות, כי אין כמו חברות.
אתה מותק, כתבה ריקי זקן. אם נתרחק, המרחק בינינו יגדל וינתק. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק. קרוב קרוב זה נחמד וטוב. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק. חברי הטוב, כתבה ריקי זקן. חבר אמיתי מבין אותי. חבר אמיתי תמיד יהיה איתי. חברי הטוב מרגיש קרוב. על חברי הטוב כיף לחשוב. חבר טוב לא יעזוב. חברי היקר תמיד עוזר לי להרגיש מאושר. חבר אמיתי מנסה יחד איתי לגרש את העצב מעל לליבי. חבר אמיתי שמח ושמחתי. חבר אמיתי אני שלו והוא שלי. טוב לפגוש אותך, כתבה ריקי זקן. שלום חבר, ספר לי, ספר, איך המרגש ומה חדש? טוב לפגוש אותך כל פעם מחדש. לשמוע איך היה, איך הצלחת לפתור כל בעיה. ואתה מחייך, מספר לי איך. ואני שמח שאתה משתף, לשתף זה כיף. ואם וקרה והרגשת מעט רע, אם כך היה, חיבוק ונשיקה פותרים כל בעיה.
אם קרה, והרגשת מעט רע, אם כך היה, חיבוק ונשיקה, פותרים כל בעיה. אני ואתה, כתבה ריקי זקן. ככה וככה, אני ואתה. אתה מצחיק אותי, אני מצחיק אותך. ככה וככה, אני ואתה. אתה עוזר לי, אני עוזר לך. ככה וככה, אני ואתה. אתה נחמד אליי, אני נחמד אליך. ככה תתקרב. וככה גם אני, ככה תתלהב, וככה גם אני. ככה וככה, אני ואתה, אתה חבר שלי, ואני חברך. תודה חבר, כתבה ריקי זקן. אני זוכר לך איך שהיית חבר טוב. הייתי עצוב, נשארת קרוב. לא היה אכפת לך, אני זוכר לך. לא ויתרת, עודדת, נשארת. אני זוכר לך, איך שהיית, חבר טוב. דאגת, באת. ניסית להצחיק, הכרת בעצבותי, לא הרשית להדחיק. דיברת איתי ברגעים בהם שתקתי, ברגעים בהם שמרתי. אני זוכר לך את החיבוק שלך. תודה שחלקת איתי רגע אחר. תודה שאתה חבר.